תמוז. כבר מתחיל בכיסופים, הגעגוע למקדש. כל רודפי יאי סיגוע בין המיצרים. שבין המיצרים אפשר לרדוף את יא, את יוד קיי. אז צריך, ממקום שנחרבנו שם להתקן ולבנה. נשאיר הצור משלו אכלנו, שתי בתים אחרונים, רחם בחסדך ויבנה המקדש, זה קצת לחן עממי ישן, מי שמכיר מוזמן להצטרף, מנגינת געגועים כזאת. רחם בחסדך על עמך צורנו על ציון משכן כבודך, זבול בתפארתנו, רחם וחסדך, עמך צורנו, על ציון יון משכן כבודך, זמול בתפארתנו, אוי בן דוד עבדך, יבוא ויגאלנו רוח אפי נאי רוח אפינו, משיח, משיח, נאי נאי נאי, בן דוד עבדך, יבוא ויגאלנו רוח אפינו, רוח אפינו, משיח, משיח, אשר יבנה המקדש. עיר ציון תמלא, ושם שם נשיר שיר חדש, היו ביר נא נא נעלה, ליבנה המקדן נא נא נא, עיר ציון תמלא, ושם נשיר שיר חדש, היו ביר נא נא נא, להרחמן הנקדש, יתברך ויתעלה על כוס יין מלא כבירכת, כבירכת השם, תני נאי נאי נאי, אוי הרחמן הנקדש, יתברך ויתעלה על כוס יין מלא כבירכת, כבירכת השם. מקדישים את השיעור לרפואת לוחמי הימ"ס, יחידת המסרבים, שנפצעו אתמול, מארוז בן יוני, טל גרשון בן שרה, בן יפית, עובר בן נהוד, אנדרי בן איראן. שירו שלם רפואה שלמה, רמח אברהם, ושסה גידיהם, תורשר חול היפה. אם אנחנו עוסקים במצוות עשה של זמן גרמם, בתפילין כמצוות עשה של זמן גרמם, הפועל היוצא זה זמן שבהם אין חיוב, או יש אפילו לאיסור להניח תפילין, וכמובן לגבי חיוב נשים בתפילין, כי נשים פטורות ממצוות עשה של זמן גרמם. אז צריך להיות איפה להתמקד, נתמקד בשתיהם, תלוי באיזה חלק של שיעור.
אני אתחיל דווקא, למרות שבדף המקורות, סדרם של הסוגיות שלנו, ורציתי שתצאו מתוך הסוגיות, עסקנו בלילה ושבת, אם הם זמן תפילין, אבל עכשיו נתחיל את הסדר של השיעור דווקא מצד הנשים, על מצוות עשה זמן גרמה. המשנה המסכת ברכות קובעת שנשים ועבדים וקטנים פטורים מקריאת שמע ומן התפילין, וחייבים בתפילה ובמזוזה ובברכת המזון. קריאת שמע אומרת הגמרא פשיטה שנשים פטורות, מצוות עשה זמן גרמה הוא. הנשים פטורות ממצוות עשה זמן גרמה. כי קריאת שמע זה בשוך וך ובקומך. ואם זה לא זמן שכיבה וזמן קימה, למשל בצהריים, אז זה ברור שמצוות עשה זמן גרמה. מה עוד אתם האויל ואית במלכות שמיים? כמה שמע? מן התפילין, פשיטה, פה לא כתוב מה פשיטה, אבל פשיטה שזה כאילו מה שאמרנו קודם, מצוות עשה זמן גרמה. עכשיו צריך לראות למה מצוות תפילין זה מצוות עשה זמן גרמה, זה הסוגיה שלנו קצת, שם אין בשוך וחב קומך. תפתם לאות, לכאורה לא תלתה את זה התורה בזמן. בכל מקרה זה פשיטה, מה עוד איתם הועיל והתקשת למזוזה, כמה שמלן. ואז באמת צריך לראות למה, מה ההבדל, סך הכל זה יש פרשיות, פעם אחת על, על הלבוש, פעם אחת על, על הבית, למה יש הבדל כל כך משמעותי? אז ברור ש... אז הגמרא אומרת לגבי מזוזה בהמשך, נשים לא באי חי, זה כאילו שמירה על הבית, או זה בא מתחו בית, זה לא הזמן גרמה, זה המקום גורם. הבית צריך מזוזה. ונשים, תכף נראה, הזמן גורם של תפילין, תפילין סליחה. במשנה שקראתי עכשיו, שוב תפילין זה מצוות עשה זמן גרמה וזה פשיטה. אבל בגמרא בקדושין, שם מופיע תפילין כמקור. זאת אומרת, גמרא בקדושין, אנחנו מוצאים את ה... לא הבאת את הגמרא בקדושין. שנייה אחת בבקשה. זאת אומרת, האם התורה נתנה לנו כמה מצוות של נשים פטורות, ואם אתה עושה הכללה שלהם, אתה מוצא שהמשותף להם מצוות עשה... מאיפה אנחנו יודעים בעצם שנשים פטורות ממצוות עשה זמן גרמה? ואחר כך אולי מה המשמעות, בסוף, בסוף השיעור. אבל מאיפה המקור לזה שנשים פטורות, האם יש מצווה שדרכה אנחנו... התשובה היא כן, תפילין. פה הגמרא, המשנה בקידושין אומרת זה בהכללה, לא נותנת דוגמאות. כמו שראינו קריאת שמע ותפילין מול תפילה וברכת המזון. אגב, תפילה זה הזמן לא גרמה. כל היום צריך להתפלל. חילקו את זה למנחה ערבית, אבל כל היום הוא זמן תפילה. המשנה אומרת שמצוות עשה זה הזמן גרמה, אנשים חייבים ונשים פטורות. מה המקור? מה נלן? גמר מתפילין. מה תפילין? נשים פטורות. אף כל מצוות עשה זמן גרמה. כלומר, נשים לא פטורות מתפילין בגלל שזה מצוות עשה זמן גרמה. נשים פטורות מתפילות מסיבה שתכף נזכיר. וכיוון שזה מצוות עשה זמן גרמה, אז גם הכלילו בקטגוריה כל מצוות של זמן גרמה דרך תפילין. אבל תפילין, לא, הפשיטה זה לא בגלל שנשים זה מצוות עשה. בגלל, יש סיבה לפתור, אחרי שסיבה לפתור, הרחיבו את תפילין גם כל... זה כמו אב ותולדות. היא האב, למה אישה פטורה? אם יש מצווה אולטימטיבית שהיא פטורה, מן הזה התפילין. אחר כך הרחיבו את זה לכל מצוות עשה של זמן גרמה, ואחר כך צמצמו את זה שיש כל מיני מצוות עשה של זמן גרמה שבכל זאת נשים חייבות. זה הוקש לזה, וזה אף האם היו באותו הנס, או כל מיני סיבות. אז לולב ושופר, הם נשארו פטורות, זמן גרמה. אבל מצוות אחרות, כמו מצה, הן גם חייבות. ולמה נשים פטורות מתפילין? שוב, אל תגידו בגלל שזה מצוות עשה זמן גרמה. בגלל שזה מצוות עשה זמן גרמה, גם דברים אחרים נפטרו. עונה הגמרא, בגלל שזה נלמד, זה נמשך מתורה. מה תלמוד תורה נשים פטורה? אף נשים, בעצם תפילין זה תורה.
יש תורה נלמדת, ויש תורה בפיך, למען תהיה תורת השם בפיך, על גופה המציאות, זו תורה. אז כבר עומד לכם לשאול, אני מקדים, מה עם מזוזה? אז שאלנו כבר ואמרנו שזה, כשזה מגיע כבר אל הבית, אל המקום, כבר נשים חייבות, נשים בעיר חי. אבל התורה הזאת, כשהיא מגיעה מהתורה אל ה... זה הסיבה שנשים פטורות מתפילין, בגלל שהם, זה תורה, ותורה, אז גם התורה הנקשרת היא גם כן, זה איזה גבול ממוצע בין תורה לבין תפילה, בין תורה לבין מצווה. ברור שזה מצווה, אבל זה מצווה שהיא המשכה של התורה עצמה, בלימוד תורה נשים פטורות, אז גם בגבול. ומאחר וזה מצווה תעשה זמן גרמה, וצריך לראות למה זה הזמן גרמה, כי כשאנחנו חושבים בצורה אינטואיטיבית, מהי מצוות עשה זמן גרמה? מי שלא מכיר את הסוגיות, אמר, מה הדוגמה? שפתאום איזה זמן גורם, זה חג בשנה, איזה, בקד שחיינו כזה. ופתאום במעגל השנה יש איזה זמן מיוחד. זה נכון לגבי החגים. סוכה אמרנו, ושופר, עלייה לרגל, שאנשים פטורות. אבל פה אנחנו מוצאים איזה היפוך ברירת מחדל. פה גם אם נמצא שיש זמן שהוא לא מניחים בו תפילין, אבל זה לא הזמן גרמה לכאורה, זה קצת, יש זמן שלא גורם להניח, שבו הוא לא מניחים תפילין. שבתות או לילות, אבל עקרונית, זה לא ש... אפילו קריאת שמה שהיא בדומה לו קצת, כי גם קריאת שמה, רוב היום קוראים, לא, יש בשוך וחרב קומך, זה שתי זמנים, נכון שזה תדיר כל יום, אבל זה זמנים שמגדירים, פתאום לא היית חייב, פתאום אתה חייב, כי אתה שוכב, כי אתה קם, פשט המקראות. פה תפילין אין איזה זמן גרמה. בכל זאת אנחנו מוצאים איזה שורש למצוות עשה זמן גרמה, כי משם הריבו שכל הקטגוריה של הזמן גרמה, נשים פטורות. שוב, תורה, תפילין פטורות בגלל שהן פטורות מתורה, ואחר כך אמרו, ומה נרחיב מתפילין? מצוות עשה זמן גרמה. אבל לא חייב להיות שנגיד, במונחים של בבא קמא, שתולדותיהם לאו כיוצא בהם. יש עדיין הבדל בין תפילין בהגדרה, של מצוות עשה זמן גרמה. למרות שהפשט משמע לנו שדווקא המצוות עשה זמן גרמה הוא יותר דומה לשופר, שזה פעם בשנה, עכשיו אנחנו נראה שדווקא התפילין הם יותר זמן גרמה בעצם, אבל גם זמן גרמה במקרה, כמו שופר ובדברים כאלה, גם הם התרחבו ופותרים בהם נשים, אלא אם כן יש לימוד מיוחד. אני צריך לפרוע את זה בהמשך, אבל כרגע ככה משמע בהגדרה של הדברים. מה זה מצוות עשה זמן גרמה? כן. ולכן נשים פטורות. עכשיו, משום החז"ל רצו להרחיב... שזה פה, אם רצו לרבות להרחיב את הגדר, בגלל שזה הזמן גרמה, עכשיו הרחיב, אבל זה צריך להיות זמן גרמה מקורי, כאילו. למרות שלנו הוא נראה זמן גרמה, לא, אפשר להכניס אותו, אבל הוא לא הזמן הגרמה המקורי. זמן גרמה מקורי, זה נראה לך שפתאום יש זמן שמתחייב בו. ודווקא פה מתבהר הפוך. שעקרונית, תפילין לא כל כך במבט ראשוני, ומפשט המקראות לא היה משמע שזה הזמן גרמה. ואנחנו צריך להבין למה זה הזמן גרמה יותר בעצם, אבל הרחיב הוא גם זמן גרמה במקרה יותר, כמו שזה בא פעם בשנה. ברור, זה פשט הגמרא, זה פשט הגמרא. שאני רוצה לשים לב למה, שגם לא כל הזמן גרמה זה נקרא אותו דבר. ופה לכאורה זה היה צריך להיות היפוך, אבל לא, זה הזמן גרמה המקורי. הגמרא במסכת עירובין מדברת על מי שמוצא תפילין אם מותר להכניס אותם בשבת, ואומרת הגמרא שהמשנה שמותר להכניס אותם זוג זוג. ושם נכנס סוגיה שעוסקת בסוגיה שלנו, אם שבת זה זמן תפילין או לא. מביאים את רבי יוסי הגלילי, שתכף נראה אותו לגבי לילה. מביאים את רבי עקיבא, שאומר ששבתות זה אות וזה, ואנחנו על הדברים האלה תכף אנחנו נחזור שוב פעם. ובכל זאת הגמרא מחפשת תנא או איזה מקור שיגיד שתפילין הם לא מצוות עשה זמן גרמה. זה... והגמרא שם מוצאת, לפחות בשלב ראשון, ברובין, גם את זה לא הבאתי, לא משנה, נגיד זה בעל פה, ממיכל בת שאול. שהניחה תפילין ולא מחובה. אז אם היא הניחה תפילין ולא מחובה, נשים, מיכל בת שאול, מיכל בת הכושי, כושי אומרים שזה שאול. אז הנה זה מצוות עשה, זה לא הזמן גרמה.
כי נשים... אז... בתוספות מביא גרסה, בירושלמי משמע שכן מחובה דווקא. אז יש גרסאות. וגם הגמרא שם בהמשך אומרת, זה שלא מחובה זה לא אומר שאנשים חייבות. כי נשים סומכות רשות. כי מרשות, מי אמר שהיא לא חייבת, ובכל זאת היא קימה. וגם לולב אולי היא לא חייבת, אבל היא יכולה לקרוא, וגם שופר היא לא חייבת, אבל היא יכולה לשמוע, זה לא שאם היא לא חייבת, אסור לה לעשות. אלא היא עשתה את זה, רשות. מיכל, בת שאול, נשים סומכות רשות לעצמם. ומכאן אנחנו מתגלגלים ל... אנחנו לא מתגלגלים, אפשר לפתוח פתח ולהתגלגל, להאם מצוות שנשים פתורות, האם נכון שהם יעשו או לא יעשו, ובטח האם לברך על זה או לא, שוב, מחלוקת עד ההלכה למעשה, כמו שאתם מכירים, בין ספרדים לאשכנזים, שספרדיות לא מברכות, אשכנזיות כן מברכות על מצוות עשה של זמן גרמה, על שופר ועל סוכה ועל לולב, מברכים. בכל מקרה רואים שזה חייב להיות, יכול להיות רשות, כאילו, אם זה... אבל מיכל בת שאול, הרב עובדיה מביא ש... הוא באמת שהתפילין מעצמת עצמם יש בהם קדושה, והם צריכים גוף נקוי. אז למה נשים, אולי לפני כן בשולחן ערוך, נשים ועבדים פטורים מתפילין, מפני שהוא מצוות עשה זמן גרמה. הגה, ואם נשים רוצות להחמיר על עצמם, מוכים באדם. רגע, זה אותו הרמ"א, שיטת אשכנזים, שאומרים שבדרך כלל נשים כן עושות, גם אם לא מחויבות, כן עושות מצוות עשה זמן גרמה כמו לולב, והן מברכות על זה. פה משום מה, שאותו אנחנו רוצים להבין, מוחים באדם. אז הקל היה להגיד, שאולי, גם אם קל, אני אומר, לא קל להגיד זה היום מול מיקרופון, בטח לא מול מצלמה, שאפשר פתאום להוציא איזה משפט מקשרו, אבל שתפילין צריכים גוף נקי, או בוא נקרא את זה בשם הרב ודיו שלא יוציא את דברים שלי מהקשרם. ובאמת שהתפילים מצד זמן יש קדושה, הם צריכים גוף נקי, כבר בשבת. התפילים צריכים גוף נקי כאל אישה. ואנשים קשה להם להיות עם גוף נקי, כיוון שיש להם ילדים קטנים. חסן אומרים שאם יש לאישה ילד קטנים, יש לה במי לתלות את סיכונה. יש לה את הילדים, אבל זה סיכונה, יכולה לתלות בהם. אז אתה מבין שיש פה, ככה זה הוויה, הרבה פעמים של... גידול הילדים, וזה לא מעט שנים, מלבד עניין אדם, שזה גם עניין, עוד פעם, צריך לראות אם זה נחשב גוף נקי או לא נקי, לפי הרב עובדיה פה יכול להיות שאדם הוא לא נחשב גוף נקי לצורך זה, זאת אומרת שישה נמצאת במחזור, אז באמת, זה גם חצי מהחיים לפעמים. ולכן הן מניחות, אך מיכל שלא היו לילדים, מיום של יגאל דוד המלך, והיל יגאל עליו, אז לא היה לו ולד. לכן לא היה אצלה הטעם של הניקיון, והיא הייתה מנחת תפילין. החכמים לא הסכימו עמה. עושה הרב עובדיה איזה חשבון כזה, שהיא לא היה לילדים, אולי אפילו פסק הדמים שלה, שקדוש ברוך הוא לא היה לוולד, כאילו עיקרו את המחזור שלה. ולכן היא יכלה להניח תפילין, אחרי הקהילה לגוף נקי. זאת אומרת, זה רק בעיה כאילו של גוף נקי. אבל יכול להיות שדווקא נהפוך את הדברים ונראה מה הסיבה ומה המסובב. זה שלא הילדים, זה מאותה סיבה שהיא הניחה תפילין. קודם כל היא לא הניחה תפילין. אין לנו הרבה עדויות על נשים שהניחו תפילין. אולי המחאה הגדולה של הרמ"א הועילה, או גם אולי לפניו. שנשים לא מניחות תפילות. יש סיפור על ברוריה, אשת רבי מאיר שהניחה תפילין. לא יודע איפה מופע בדיוק הסיפור הזה, אבל גם הסיפור הזה לא נגמר טוב, לא רק אצל מיכל. וגם בנותיו של רש"י, שזה באמת לא מופיע בשום מקום. זה אגדה מהלכת שבדעה שרבה שניח תפילין, וזה לא... אבל... אבל מהסיבה שמיכל, בת שאול, שהומלך על הגג, נשקפה, איך היא הסתכלה על דוד, מאותו סיבה היא גם הניחה תפילין. וזה הסיבה שבסופו של דבר התגלגל שלא היה לבלד. זה לא בגלל שלא היה לבלד, היה לגוף נקי, טוב, פחות הניח תפילין. היא קודם כל הניחה תפילין, אולי אפילו בפני דוד המלך אפילו, והיא נשקפה בעד החלון ומשהו כזה, ולא שמעה למחאה, לפי הירושלמי, היה מחאה והיא לא שמעה למחאה הזאת, וזה מאותו סיבה אחר כך התגלגל, היא הבנה של דוד המלך ומלכות דוד, ונראה אחר כך למה. בכל מיני אנחנו כן יכולים לציין את הקרקע שלה, למה אם זה מצוות עשה זמן גרמה, ונשים פטורות, למה עדיין לא, למה למחות? אז תשובה אחת זה יכול להיות גוף נקי, תשובה אחת אנחנו נגיד בהמשך.
למה למחות? כן, בבקשה. שמה? לא שומע? נו. זה, אבל אנחנו נסים לעשות להבין למה, כאילו למה. אז זה המטרה שלנו, כאילו נסות להבין למה בתפילין. ושוב, יש לנו פה קייס, כי עם זה פתחתי, כי רואים שזה המקור, יכול להיות שתולדותיהם לא יוצא בהם. המקור שזה תפילין שמשם למדו נשים, לא. בהרחבה של זה, הקטגורית של זה, פה כן נשים נגעו. אז כבר אנחנו מציעים חילוק עצמי במצוות עשה זמן גרמה, שזה לא אותו מצוות עשה זמן גרמה. יש את המקורי שזה תפילין, שהוא בכלל נלמד מתורה, ויש את ההרחבה שבהם נשים רוצות סומכות רשות. עכשיו אנחנו מתחילים רגע לסוגיה מהחלק השני שלה, באיזה אופן או האם תפילין מצוות עשה של הזמן גרמה והסוגיה שלנו. תנו רבנן. תפילין ממתי מברך עליהם, אומרת הגמרא. סוגיה בדף למד וב. משעת הנחתה, קצת המשקים לדרך, אבל אותנו מסיק רגע עד מתי. עד שתשכח מה דברי רבי, תשכח מה. רבי יעקב אומר, עד שכלי רגל מן השוק. שרש"י אומר שזה אורתא, זה אחרי החשיכה. וחכמים אומרים, אז זמן שינה. ומודים חכמים לרבי, יש פה גרסה יותר כנראה מכוונת, ומודים חכמים ורבי יעקב, שאם חלצן, לצאת לבית הכיסא או להיכנס לבית המחץ ושקעך משהו ולא חוזר. זאת אומרת, שיהיה מונח עליו עדיין מותר, זה מה שאמרנו, עד זמן שינה, אבל לא להניח לכתחילה, אם הוא צריך לחלוץ אותם לפני כן. אנחנו הלכה כרבי יעקב, רבונה אמר, מצלו באורתא. מוצאים פה כמה חכמים, כולל רבה ששומע, חכמים שהיום מתפללים ערבית עם תפילין. אז ביה הגמרא, את רבונה שאולי הוא היה מתפלל עם תפילין בלילה, לילה זה זמן תפילין, אבל הוא היה חולץ סמוך, סמוך לשקיעה. אבל אמרת שהוא לא, הוא היה מניח בלילה. סמוך לשקיעה של ערב שבת. זאת אומרת שהוא סובר שבשבת זה לאו זמן תפילין. אז שואלת הגמרא, מי זה אומר ששבת לאו זמן תפילין? אם זה רבי יוסי הגלילי, מאותו מקור שהוא לומד שבת, הוא לומד לילות. כי הוא שמרתם את החוקה הזאת מימים ימימה. רבי יוסי הגלילי מבין שהוא שמרתם, זה לא רק על חוקת הפסח, זה מונח גם על פרשת תפילין. מימים ימימה, מים זה תמיד מים שמתוך, מצמצם, מים מצמצם. אז מימים ולא לילות, ולא שבתות. מאותו מקום הוא לומד, מימים ימימה. אז יש גם לילות, רבי יוסי הגלילי מאותו מקור. אז אם הוא חלץ ערב שבת, צריך, רבי יוסי הגלילי גם צריך לילות. והוא לומד זה מרבי עקיבא. שרבי עקיבא, אין לו לימוד על, על לילה שהוא לא זמן תפילין. עד רבה, לילה הוא זמן תפילין. מפורש פה בסוגיה לפי רבי עקיבא וגם בעירובין. רק שבת, שהיא אות, ותפילין זה אות, תבלעות על ידיך, אז אות הזה לא צריך עוד אות נוספת. או נגיד שיש לה גם דאדם את האות ברית, שזה שצריך שתי עדים. קריאת תפילין זה כמו גם אות, שקורא קריאת שמה, צריך עדות, עוד בחינה יפה של תפילין שזה. אז לא צריך, זה כאילו אות מכחישה אות, מסיימת. ולכן, לרבי עקיבא יש רק את זמן של שבת, שזה לא זמן תפילין, אבל לא, וככה רבא בר רבונה סבר. ממשיכה הגמרא, לא רק שרבי יוסי הגלילי אומר שלילה הוא לא זמן תפילין, מימים ימימה, אלא כל מי שמניח תפילין בלילה עובר על ושמרתם את החוקה. יש פה בגמרא מחלוקת, האם הוא עובר בעשה ושמרת את החוקה, או בלא תעשה ושמרת את החוקה. שלשמור, האם שמירה זה משהו חיובי, לשמור את השבת, או זה להימנע מחילול שבת. ואם הוא חילל שבת, הוא עבר על ושמרת. האם שביטה למשל זה משהו לשבות, או להימנע, אם חיללת, עברת גם על לא תעשה וגם... זה השאלה פה. כך או כך, יש פה איסור, אם אמרנו להניח בלילה, לא רק ש... לא מניחים בלילה שזה לא, אין חיוב, אלא יש איסור ממש. ומסיים את הגמרא, לפחות בעניין שלנו, על רב אשי, שהניח תפילין בלילה. רגע אמרנו שזה עובר בעשה או בלא תעשה. אז ראה אותו רבינה ואמר לו, האם לשומרן אתה צריך?
כי לשומרן מותר, אם אני בכלל לא מתכוון להניח, רק רוצה לשמור אותם, כי אולי יש פה בסביבה לא נקייה וכולי, אבל אני רוצה כרגע במקום להניח את זה ביד, אז אני שם את זה על הראש, אבל באמת לא מצד הנחת תפילין. אז, ואמר הנה, לשומרן כבאי, כי אסור להניח בלילה, אמר לי אין, כן, וחזיתי לדעתי, דלב לשומרן הוא דבאי. ראיתי שהוא לא באמת. עכשיו אני אומר, איך זה עבר את הצנזורה, כאילו? איך זה עבר את האורחים? כאילו? התשובה, כי רבינה ורבי יוסי הם האורחים, והם גוף הסיפור, אז זה הבעיה פה, כאילו, איך זה עובר את זה. אבל זה לא מהסיפור, זה הגמרא, זה היופי, זה פנינים כאילו שבגמרא, שראיתי שלא שומר, הוא אמר לי כן, אז אם רוצים להצמד לקטגוריה, אז הנה הקטגוריה, הלכה ואין מורים כן. ועדיין אני אומר שיש פה מקום להתגדר בו, להבין, לשומרן הוא צריך, הוא כאילו עושה את זה לשומרן כלפי חוץ, לא באמת רוצה להניח, אבל ראיתי שהוא באמת רוצה להניח בלילה תפילין ולשומרן. אז גם את זה אנחנו נצטרך, אולי דרך זה נוכל להעמיק את ההבנה שלנו. אם נחזור רגע להתחלת הסוגיה, ההתחלה פתחה בברייתא, יש מחלוקת בשולשת, עד מתי אפשר להניח תפילין? דעת הנקמה עד שתשכח מה? רבי יעקב, יותר מאוחר, אחרי שחשכה, שתכלה גם לשוק, מכירים את זה בגרח חנוכה, וחכמים עד זמן שינה. אז מה סבירה להו לחכמים ולרבי יעקב? כי אם אתה אומר שלילה עליו זמן תפילין, נגיד אתה לומד את זה מרבי יוסי הגלילי, מימים, אז יש לך קטגוריה ימים ולילות. אז מה אתה שואל, מתי מתחיל לילה? מתחיל יום? כמו קריאת שמע? מה לקריאה כמובן כתוב בשוך וחב קומך? אתה שואל, מתי זמן שכיבה? מתי זמן קיבה? אבל פה אומרים לך ימים ולילות. ימים ולא לילות. עכשיו תגיד, מתי לילות? צאת הכוכבים. תנא קמא. משכח חמה, לא נכנס לזה כרגע למשכב. מאיפה הגעתם לזמן של חנוכה, שתכלה רגל מן השוק? או איזה גדר מוצג, או זמן שינה. אם זמן תפילין, הלילה, אז אין המקבלה בכלל, ואם זה לא זמן תפילין, אז צריך להיות מתי שמתחיל הלילה, ימים ולא לילות. רש"י ותוספות נחלקו. תוספות ברור לו מתוך הקושייה שלנו, שבאמת לילה זה זמן תפילין. אלא שחכמים החמירו, כמו במשנה הראשונה בברכות, עד חצות להרחיק את האדם מן העבירה, בקריאת שמע. וגם פה, כיוון שכבר למדנו שתפילין צריכים גוף נקי. אבל עוד פעם, זה חיצוני יחסית למצווה, כי גם קריאת שמע אסור לקרוא מול ערווה, ויש כל מיני דברים כוכביות על המצוות, באיזה תנאים לפעמים אסור לעשות אותם. אבל פה כנראה זה יותר תדיר או משהו כזה, לכן חכמים, בגלל שצריכים גוף נקי, מדי רבנן, לעולם מדי אורייתא מסכימים לתנא קמא שזה משקיעה כבר, שזמן, לילה זה זמן תפילין, וזה הם נחלקו עליו. הוא חושב משכח חמה, כי לילה זה לאו כמו רבי יוסי גלילי. אבל הם חושבים, כמו נגיד רבי עקיבא, לילה זמן תפילין. אז תניח כל הלילה, לא. אם אתה כבר קלטה רגל מן השוק, זה כבר הלילה עמוק, כשאנשים באים הביתה וטטטה, כאילו. כבר תצורת בית כזאת שקשה יותר לשמור. בטח לפני שינה, שזה כבר לא הזמן שאדם יכול לשמור על גוף נקי. לשמור. ולכן החכמים אמרו, עוד פעם זה רק מדרבנן, אבל באמת, לפי התוספות, נפגוש אותו בהמשך גם, לילה הוא זמן תפילין. מדרבנן, אמרו רבי יעקב וחכמים, להחמיר בגלל הפקטור של, בגלל הרכיב הזה של צריך גוף נקי. ולכן אמרו עד חצות, עד שתכלה רגל מן השוק, או זמנים שכבר בהם קשה לשמור על גוף נקי. אבל רש"י הוא מפתיע פה. ואומר שלדעת רבי יעקב ולדעת חכמים, לילה זמן תפילין הוא. לא זמן תפילין. לא זמן תפילין. אז אם זה לא זמן תפילין, וזהו, ככה רש"י נשאר. אז אם זה לא זמן תפילין, מימים ימים, ימים ולא לילות, שקיעת החמה, איך הגעת לרש"י לא... רק רוצה להגיד לך רש"י שזה זמן תפילין. וככל הנראה, גם את זה אני צריך להסביר, שיש זמן תפילין של לילה מוגדר אחרת מזמן תפילין, לעניין קריאת שמע, מוגדר אחרת מזמן... של ימים ולילות, של לולב מניחים ביום ולא נוטלים בלילה ולא ביום, שזה זה קטגוריה אחרת של מה מוגדר לילה לעניין תפילין. אבל זה שהם סברו ככה זה לכתחילה, כי זה לאו זמן תפילין, וזה משעת שינה או משעה שתכלה רגל מן השוק. עוד גדר שנצטרך להבין אותו, שאמרו שאסור להניח לכתחילה, אבל שיהיה מונח עליך מותר. ושוב, איפה מצאנו את הגדר הזה של אם זה לאו זמן תפילין,
לילה. אז מה כל כך אם אתה מניח, זה מונח עליך. זה זמן שהוא מופקע מתפילין. בין אם זה עמד רבנן שצריך גוף נקי, בין אם זה ביסוד המצווה. צריך חילוק טוב ולהסביר מה ההבדל אם אתה מניח אותה או רק שמונח עליך. הרמב״ם גם כן מפתיע פה, כדרכו של רמב״ם בפעמים, כמעט כל פעם שהרמב״ם מביא פסוקים זה מקום. זמן אחד תפילין ביום ולא בלילה, שנאמר מימים ימימה. חוקה זו היא מצוות תפילין, וכן, כן, שימים ימימה לא הולך על חוקת הפסח, אלא כמו רבי יוסי הגלילי. וכן שבתות וימים טובים, אינם זמן תפילין. אם היה נצא הרמב״ם פה, אז הכל פשוט ומובן. רבי יוסי הגלילי, מימים ימימה, ימים ולא לילות, מימימה ולא שבתות. אבל הרמב״ם מביא שלילה, למה שבתות וימים טובים הם לא זמן? שנאמר, והיה לאות את דרשת רבי עקיבא, ושהימים ושבתות וימים טובים הם עצממות. וממתי זמן הנחתה? תפל בזה בסוף השיעור, שיראה את חברו ברחוק 400 ויכירו. אז אם הרמב״ם מביא, אם הוא פוסק שבסופו של דבר זה הזמן גרמה, כי לילה לא זמן תפילין, וגם שבת לא, ויש לנו מקור אחד לרבי יוסי הגלילי, אז למה צריך להביא את רבי עקיבא? כי רבי עקיבא משהו שהוא חולק. מה? יש סיבה שהרמב״ם בגינה הביא את רבי עקיבא, את רשע, כי רבי עקיבא חולק, יש חילוק כנראה, גם לפי שיטת הרמב״ם, צריך לראות על איזה רמב״ם, על איזה תנא הוא סמך, אבל או שעל הרמב״ם איזה מקור, אבל ברור לרמב״ם משום מה שיש הבדל בין זמן הנחת תפילין, גם אם שתיהם לא זמן הנחת תפילין, לא הרי לא זמן הנחת תפילין של לילה כלא זמן הנחת תפילין של שבת. שניהם זה לא זמן הנחת תפילין ושניהם גורמים לזה להיות מצד של זמן גרמה. אבל זה לא אותו דבר, זה נלמד מהפסוק מימים ימימה. לעניין זה אני לוקח את רבי יוסי הגלילי ימים ולא לילות. אבל שבת זה אות. ופה יכול להיות שתי נפקמינות, אם נכון מהדברים, לגבי ההבדל שבין שבת ללילה, לזה שזה לא זמן הנחת תפילין. אחת, מה שאמרנו מקודם, בגמרא, שאם לילה זה לא זמן הנחת תפילין, מי שכן מניח תפילין, עובר. או עובר בעשה, או בלא תעשה, עובר על הישמר לך, שמרת את החוקה הזאת. האם זה גם נכון לגבי שבת? שמי שניח בשבת עובר על הישמר? עכשיו, אל תשאלו את רבי יוסי הגלילי, כן, הוא יגיד לך, מימים ימים זה אותו פסוק, כאילו. אבל אנחנו נשאל את עצמנו כרגע. גם לא את רבי עקיבא, כי רבי עקיבא אין לו את הלילות. אני נשאל את הרמב״ם, שהוא פסק את שתיהם והביא פסוק לכל אחד, ונאמר כרגע. לא יודע להגיד, אני חושב אולי מאיפה רמב״ם לקח את זה, אבל זה, יש איזה מדרש כזה בתהילים, אבל נגיד שיש מקור לדבר כזה. אז האם אז בואו נראה ברמב״ם בהלכה הבאה. י' א', כן, זה הלכה עוקבת. מי שניח תפילין קודם שישכח חמה וחשכה עליו, אפילו אין עליו כל הלילה מותר. תכף אני נטפל לזה. ואין מורים הלכה ברבים, ראינו את המקור, רבש. אלא מלמדים לכל שלא יניחו תפילין עליהם בלילה, אלא החלצו אותם משישכח חמה. וכל המניח תפילין לכתחילה אחר שתשכח חמה, עובר בלב. הלכה י' ב', לא כתובה פה, ואין הלכה כזאת, ומי שמניח תפילין בשבת, עובר בלהב, כי כתוב ושמרת, אין את זה ברמב״ם. כי לפי הרמב״ם לא לומדים את ההנחת תפילין, לילה, ששבת זה לא הנחת תפילין, לא לומדים את זה מי שמרת. אז לא עובר על שמרת, כי המקור הוא לאות על ידיך. אז אולי לא צריך לשים תפילין. אולי מי ששם זה לא מתאים, אבל אין את ה... ושמרת, עברת על ושמרת. רק על גבי שבת הרמב״ם כתב את זה, ותכף נראה את זה ממקור נוסף. בלילה. רק בלילה. יש את האיסור הזה של ושמרת. כי זה שתי מקורות שונים ושני הוויות שונות. של לא אותו, לא. עכשיו נלך לאידך גיסא. מה שאמרנו, פה זה לא מפורש ברמב״ם, אבל זה יותר מהדברים של הרמב״ם. תחזיקו טיפה, יש לנו הרבה מקורות עכשיו. מה אמרנו, וזה לוקח מהגמרא,
שגם שאמרנו שלילה זה לא זמן אחת תפילין, כן בדיעבד, גם אם לא מורין כאן, אבל ההלכה היא, וזה ספר הלכות, שאם כבר היה מונח בתפילין, יכול להשאיר את זה עליו. אוקיי, זה הגמרא, והרמב״ם כתב את זה. נקרא את זה עוד פעם, שבהלכה י"א שקראנו עכשיו, חלק הראשון שלה, ומי שהניח תפילין קודש כחמה וחשכה עליו, אפילו אין עליו כל הלילה, מותר. הוא אומר אפילו כל הלילה, לא אפילו עד זמן שינה. כל הלילה, מותר. אלא אם כן, הוא סילק אותם, הלך לבית הכיסא או משהו, הסיח דעתו, סילק אותם, אז אסור להניח עוד פעם. ואז הוא עובר בעשה. זה דיכוטומי, כי אז הוא עובר בעשה. אבל אם זה מונח עליו, אז זה מותר. זה אפילו הלכה. אין מורים כן. אבל רבה שהיה עושה, רק יש לו קייס שלא ילמדו ממנו, לשמוע לה, אני צריך, הוא היה עושה את זה אפילו לכתחילה רבה שלי. לא רוצה לבטל ממנו אותה. תפילין גם בלילה. שאלה, האם לגבי שבת, גם כך נכון הניהוג? עוד כבר אמרנו שבשבת אין את האיסור הזה של לעבור, אז אנחנו לא מדברים בשפה של לעבור על איסור. אבל האם נכון לעשות ככה? רב אשי. כל הסיפור שלנו נתחיל רב בר חנה. שהגמרא אומרת שהוא היה מתפלל באור, רבא בר רבונה, לא משנה. שהיה מתפלל באורתא. שואלת הגמרא, מצאנו אותו אחד שהיה מסלק את זה לפני חשיכה. אמר, זה לפני שבת. כוסבא כמו רבי עקיבא, שרק שבת ולא לילה. אז כן אתה, אז למה אתה מסלק? הרי אמרנו שכמו שבלילה למאן דאמר שאסור, אז גם בשבת, תניח, זה מונח עליך, זה לא, אל תניח מחדש, אבל זה, הוא לפני חשיכה, זה, שבת זה לא ככה. כי שבת זה עוד, זה לא רק במבחן אם הנחת או לא הנחת. עצם מציאות שזה עליך, זה עוד. ולכן בשבת, זה לא, אין סיפור אם הנחת או זה מונח עליך. אסור לך להיכנס לשבת עם האות הזאת. אסור, או שלא נכון לעשות ככה, לא אומרים שעברת על מה שאמרת. שוב, זה נפקא מינה לצד השני, שאולי שבת, אולי לילה שזה לא זמן, נקרא בזה חמור, שאם תעשה את זה, תניח לכתחילה, זה ממש לעבור על האיסור לפי הרמב״ם, ואין את זה בשבת, כי שבת זה לא עוד. דווקא לילה קל, וזה שזה יכול להיות מונח עליו, ולא עשית מעשה, ושבת היא קלה יותר בזה שלא תעבור על האיסור, אבל מבחינת הניהוג, איך לעשות, אסור בשבת גם שיהיה מונח עליך, כי זה עוד. זה ממש מפריד לשתי הצדים, שזה שני קטגוריות אחרות, נלמדים משתי פסוקים אחרים, ועכשיו אולי צריך לנסות להבין קצת מה המשמעות של זה, אבל זה די מוכרח ברמב״ם. גם הפסוקים שהוא הביא ושתי הנפקמינות, אחד מפורש ברמב״ם ואחד די פשוט, כאילו, שיוצא מדברם. מקווה שזה מובן, אם לא חכה, אפשר לחזור. הגמרא במסכת, עכשיו אני רוצה ללכת עם הרב סולובייצ'יק ואחר כך להמשיך עוד משהו ש... דעתי עוד עומק שקשור יותר למשמעות. הרב סולובייצ'יק כדרכו רוצה את ההגדרה ואנחנו צריכים לחפש את המשמעות עוד מקור נוסף. הגמרא במסכת נידה, גם במסכת ברכות, המקור הוא בירושלמי. כשהם מביאים כבר מצוות תפילין, אומרים איך מברך עליהם לפניהם ואיך מברך עליהם לאחריהם. אתם לא מכירים ברכה לאחרי בתפילין. כי אנחנו, זה לבני מערבה. וגם זה, בני ארץ ישראל, תורתה של ארץ ישראל, היו, ככה היה נוהג כשמברכים, כשחולצים את התפילין. ומה מברכים? שגישה מצוונו לשמור חוקיו. מוכר לנו, זה היה. ושמרת את החוקה, זה נאמר גם על תפילין, לפחות רבי יוסי הגלילי, ומברכים לשמור חוקיו. וככה הגמרא גם שלנו מביאה שבני מערבה, כי בירושלמי זה כתוב שככה הפשט, בסדר הנחת תפילין, ככה היה מופיע. בברכות שמדברים טעון ברכה לפניה ואחר, מזכירים את הברכה הזאת שמור חוקיו שבארץ ישראל וגם בנידה. התוספות, הוגשה לו כאילו מאיפה הברכה הזאת, ולתוספות היה ברור שבגלל שיש איסור להניח תפילין בלילה, אז כשאתה חולץ את זה, אתה, כדי לא לעבור את האיסור, אז אתה שומר חוקיו של הקדוש ברוך הוא. הנה אני לא מניח תפילין בלילה, וכך כותב רבנו תם. אז למה אנחנו לא מברכים את הברכה הזאת? עונה רבנו תם, כי אנחנו לא פוסקים כמו בני מערבה, כי לדידן, שיטת התוספות, שבאמת כמו שרב אשי הניח תפילין בלילה, לילה זה זמן תפילין, ואם זה זמן תפילין, אז זה שאתה חולץ אותם לפני שקיעה, נגיד בגלל גוף נקי וכל מיני סיבות אחרות, זה לא לשמור חוקה. זה רק אם או בני מערבה שפסקו כמו רבי יוסי הגלילי של לילה בהגדרת מדאורייתא או לא זמן תפילין, ואתה כרגע, רגע לפני שאתה הולך לעבור על האיסור הזה של הדאורייתא, אמרנו הרמב"ם פסק שיש איסור, אתה חולץ את התפילין רגע לפני, אתה שומר חוקיו של הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו שלא פוסקים ככה, אומר התוספות, ולדידנו לילה הוא זמן תפילין, רק שבת זה לא זמן תפילין. אוקיי, אז למה לפני שבת
אז אתה חולץ לפני שבת, שאתה פה פוסק כמו רבי עקיבא, אחרת זה יהיה מצוות שלא הזמן גרמה. אתה גם כולם מסכימים בסופו של דבר שזה מצוות שזה זמן גרמה. אז אם בשבת זה זמן, אם לילה זה זמן תפילין, אז שבת, אז למה לפני שבת שאתה חולץ, אתה לא מברך לשמור חוקיו, עונה רבנו תם, במקור השני, מכל מקום אין מברכים של סלקה ממך שחד, אין חייב לפסקה, אין דווקא מלאות על ידי חצו שבתת. עוד פעם החילוק שאמרנו, בין שבת לבין לילה. הפעם לפי רבנו תם, כי זה כתוב לאות על ידיך. רבי עקיבא אין לו את האיסור הזה. מתי אמרתי, אומר רבנו תם, שמברכים, שבני מערבה? כשיש איסור, ורגע לפני כן אתה חולץ את זה לפני שתעבור לאיסור, ואתה שומר חוקה שכתוב. אבל בשבת אין איסור. עכשיו, בתוספות זה ממש פרוש, אין איסור בשבת. יש עניין לא לשים, כי יש אות, אבל אין איסור, ומי שמניח בשבת הוא לא עובר על איסור, ולכן לא מברכים את הברכה. כן, בבקשה. אין מה? אבל אם אדם מניח תפילין לכתחיל בשבת, עכשיו הוא עושה פעולה, כן מניח תפילין, לא רק שנשאר עליו, גם לא עובר, בלילה הוא עובר וחייב שמירה, אבל בשבת הוא לא עובר. כי התוכן של המצווה, התוכן של זה תכנים שונים. עכשיו אני תכף מסביר, עכשיו תכף מסבירים למה, אבל זה משהו אחר. זה לאות, ומקסימום שמת עוד אות. וזה לא ש... אבל לילה ושבת הם לא שווים לעניין הזה. וזה מפורש בתוספות, כאילו. אבל א', אי אפשר, אז... אי אפשר להגיד את זה ברמב״ם, כמו ש... כי לפי הרמב״ם ראינו שזה זמן, לילה הוא גם לא זמן תפילין. ולכן, מה שיוצא לנו מהדברים, אני עכשיו נלך עם הרב סולובייצ'יק, ש... עוד הלכה שמביא הרב סולובייצ'יק לתמוך ולהסביר את העניין הזה. אולי קודם כל ההגדרה שלו, נקרא את ההגדרה שלו. רציתי להביא אותה במקורות משום מה, לא הבאתי. עוד פעם, זה השפה ככה פה שעושה את השפה הביסקאית. כאילו יש פה עוד שאלה שהעסיקה אותו. בצדק, גם שאלת עצמי את זה. מה פתאום לפי התוספות מברכים על הימנעות, נגיד שיש איסור להניח בלילה תפילין. אז זה שאני כרגע נמנע ועוצר רגע לפני וחולץ אותם, בגלל זה רק אני מברך, ובגלל זה בשבת אני לא אברך כי אין איסור. ולכן פשט הדברים בגמרות, בירושלמי, שמברך כשמניח תפילין, שחולץ אותם, גם אם סתם זה באמצע היום. זה ברכה מסוג אחר, זה לא קשורה לאיסור שיש. מדוע מברכים לשמור חוקיו כשחוצים תפילין בשעה שחייבים הפסקה? מכאן מצינו ברכה כזאת שנתקנה על מניעת איסור. ולכן הוא אומר שאלה דין בקדושת תפילין שנינו כאן. זה לא שלילה זה לא זמן תפילין בזה. הוא מופקע מתפילין, זה כמו שתפילין צריכים גוף נקי, אז יש דין בתפילין, לא דין בלילה, דין בתפילין שחוץ ממעשה של הנחת התפילין, צריך קיום של התפילין, וצריך שמירה של התפילין, וצריך את זה במשך של התפילין, והלילה לא מתאים לזה. אז כיוון שהלילה לא מתאים לזה, אז יצאו לילות, כאילו. אבל זה לא... הנחת תפילין בלילה הוא... מפני שכאשר אדם מאותר בתפילין, הוא מחויב בקדושה יתרה, ושעות הלילה מופקעות מניהו קדושה הזאת. לכן איסור זה נלמד ושמרת את החוקה הזאת. פסוק עוסק בחיוק לשמור את התפילין. לא עוסקים במעשה הנחת התפילין, אלא בשמירת התפילין. ולכן, הנחת התפילין, שעתיים, שלוש שעות, חלצת אותם, אתה מברך על השמירה שלהם, על המשך, על הקיום הזה ששמרת. לא רק רגע שחלצת לפני הסוף. ככה... וממילא, בלילה, שיש זמן כזה, אמרנו, או שזה מדרבנן, שלא יכול לגוף נקי, אז FQ. עכשיו זה לא חייב, תכניס את זה לדאורייתא. שהתורה אמרה שחוץ ממעשה הנחת התפילין, יש שימור שלהם, ותבין מעצמך, נתנה את זה לחכמים. זה לא מדרבנן. נתנה את השיעור הזה, יכול להיות עד שתכלה רגל מהשוק, יכול להיות עד זמן שינה, שהלילה הוא לא זמן של שימור. כי צריך לשמר, אם אתה, ככל שאתה מנבין יותר, שיש הוויה של שימור התפילין, ולא רק הנחה שלהם. אתה משמר את, ושמרת את החוקה הזאת. הנה דוגמה יפהפייה שמביא. אבל עוד לפני כן, דיברנו על הברכה. אמרנו שיש מחלוקת בברכה, לפי התוספות מבין שהברכה היא רק כשיש איסור, ואתה חולץ לפני האיסור, היא מנעות מזה. אמרנו לפי הרמב״ם, לפי הרב סולובייצ'יק, זה פשט הגמרות, זה כל פעם שהיה חולץ את התפילין.
עוד יותר מזה, מצאנו בגמרא, במסכת סוכה, שאומרת שחכמים, כשהיו ממשמשים בתפילים, היו מברכים. תוספות מביא, האם היו מברכים להניח תפילין, שזה באמת קצת רחוק, מרחיק לכת, או לשמור חוקיו. עוד פעם, לא חולצים את התפילין, ממשמשים. כי אתה צריך שלא יהיה הסחת דעת, את הסוגיה הזאת כבר למדתם, שזה חלק מהשימור של התפילין. אז גם, אז עד כדי כך, שאפילו המשמוש בתפילין הוא דין, אני שוב משתמש בשפה הזאת, יש קיום דיני בהלכות, במעשה התפילין, שלא רק ההנחה שלו, אלא המונחות עליך, השמירה שלהם. אז אם אתה ממשמש ושומר, אז אתה יכול לברך עכשיו על השמירה. כל שכן שאתה חולץ, אתה, זה מעשה הקיום, שקיימתי את התפילין, לא רק הנחתי אותם, קיימתי אותם עליי, שמרתי אותם, ושמרת את החוקה הזאת. זה ההבנה. וממילא אתה מבין שהלילה הוא מופקע מזה, מהשימור הזה. אי אפשר לשמר את התפילין בלילה, בטח כשהוא ישן, אבל גם כשהוא ער באיזה מצבים של לילה, וזה לא רק משהו חיצוני למצווה. כיוון שהבנו שיש עוד רובד למצווה, הרובד הזה לא מסתדר, אבל הלילה לא חייב להיות מוגדר אובייקטיבית בצאת הכוכבים וזה. יצאו שבתות, שזה משהו אחר. שם אין את האיסור הזה. שבתות זה כאילו יש יציאה מלמטה, שהלילה הוא לא זמן שימור. שבת דווקא כן יכלנו לשמר. אבל שבת במקום אחר, את שבת אני רוצה, הוא לא מסביר פה, את שבת אני רוצה תכף להסביר את שבת, אבל ודאי שיצאה במקום אחר. יצאה מלמעלה, לא מלמטה, שזה לא זמן של עשייה, לא זמן של זה. גם לא של מצוות, זה שבת, זה מעין עולם הבא. ולכן, אבל זה הוויה אחרת, ולכן אין שם איסור, ולכן... דוגמה יפה, עוד פעם, רוחב דעתו, ככה, שהרב סולובייצ'יק, שהוא עושה סקירה על כל ה... מביא, שוב, אנחנו עדיין נמצאים בגמרא בסוכה, כמו שהבאתי שהגמרא בסוכה אומרת שם, היא לומדת שם בסוכה, ש... איך מברכים. אז אמרנו שהם מברכים על משמוש התפילין. הגמרא אומרת, לגבי קטן, מתי קטן יכול להניח, לקיים מצוות? אז הבאתי את זה במקורות, קטן. קטן היודע לנעלע בלולב, להתעטף בציצית, תמשיכו את ה... אני עוד דבר שלישי בסדרה. לנעלע לולב, מסע המצווה, להתעטף בציצית, ומתי מתחיל להניח תפילין? לא מה שאתם מכירים היום. מה הייתם חושבים לפי זה? מתי שקטן יודע להניח תפילין? לא. רק שקטן שיודע לשמור תפילין, אבים לוקח לו תפילין. שיודע לשמור תפילין, שמרת חוקה. למה? אם הוא יודע כבר להניח, שיניח בגיל 11. למה רק חכות עד גיל 13 לשמור תפילין? שוב, אתה יכול להגיד, אתה צודק, שמעיקר הדין היה צריך לו לנענע לולב, להתעטף בציצית, להניח תפילין. אבל צריך גוף נקי ומדרבנן, כמו ש... אבל למה? לא דרבנן. זה עיקר הדין, זה הלכה ככה. שאם הוא לא יודע לשמור, כי לשמירת התפילין הם חלק בילט-אין, חלק אינטגרלי בתוך הנחת התפילין, זה לא רק להניח את התפילין, זה לשמר את התפילין. המשך הזה, הקיום שלהם, וקטן לא יודע לעשות את זה, אז הוא לא, הוא מופקע גם כן, כמו הלילות, הוא מופקע מהנחת תפילין. שוב רואים שהקיום התפילין, המשך של התפילין, לשמר את התפילין, זה לא רק ההימנעות ממה יקרה, איך אתה תפגע בכבוד, זה מצוות העשה של התפילין. לשמר את התפילין, ושמרת חוקיו. ולכן אפשר למשמש ולהגיד, ושמרת חוקיו. שאתה חולץ, אז שמרתי עד עכשיו את התפילין. קטן, מופקע מזה. זה ההבנה, ולילה הוא מופקע מזה כמו קטן. לילה הוא לא זמן מתאים. עכשיו שוב הלילה הוא לא חייב לצאת הכוכבים או שקיעת החמה. הלילה שחכמים, התורה נתנה לחכמים להגיד מה זה הלילה הזה שהוא מופקע מגדר של הנחת תפילין. זה, ככה הסברנו עוד פעם גם לפי הרב סולובייצ'יק את רבי יעקב ואת חכמים לפי רש"י שאומר שלילה הוא זמן תפילין, הוא לא זמן תפילין. ובכל זאת הלילה לא מתחיל מימים ימים, כמו רבי סגליל, בשקיעת החמה. אלא מתחיל, יכול להתחיל, עקרונית, גם מזמן שינה. כי אנחנו מדברים פה על קיום התפילין, שמירת התפילין ושמרת חוקיו, כמו הברכות האלה שהם מברכים. אבל בשבת זה לא ככה. אין בעיה עם שמירת התפילין בשבת. יש בעיה, ממקום אחר שזה אות. מקור אחרון, אולי הלכתי ועוד אולי מקור אגדתי. הגמרא במסכת, במשנה, במסכת
ברכות במשנה השנייה עוסקת ממתי קוראים שמה בשחרית. מי שהכיר בין תחילת ללבן, ולפני כן, לראות מקור. במסכת מגילה אומרים, כל הקשר לקריאת מגילה, כאשר כל היום קשר לקריאת מגילה. להלל, לשופר, נטילת לולב. מה זה כל היום? זה מעלות השחר, עד צאת הכוכבים, או נצח המה, היום. ויש דברים שהם בלילה. איפה תפילין? אמרנו תפילין, נגיד, שפוסקים כמו הרמב״ם, שלילה זה תפילין. אז למה לא כתוב פה גם לתפילין? כי זה לא שתפילין מניחים כל פעם אחת ביום, ופעם אחת נוטלים לולב, פעם אחת... זה... רואים שיש גדר אחר של תפילין. הגמרא, עכשיו אני חוזר משנה שלנו. הגמרא אומרת, ממתי קוראים שמה בשחרית? משקרים תחילת לבן. בסוף, הגמרא מכריעה לקריאה... אחר כך אומרים בין חמור להרות בברייתא, ומי שיכיר חברו, מי שיראה חברו בחוג דל אדמות, ויכירנו. זה זמן שהוא בערך באמצע בין עלות השחר לבין הנצח חמה. יש קרוב לשעה וחצי בין עלות השחר לנצח חמה. זה זמן מי שיכיר. מי שיראה חברו ויכירנו. מכריעה הגמרא של קריאת שמע כוותיקין. קריאת שמע זה דווקא עובר לגדר האובייקטיבי יחסית של ותיקין, הנצח חמה. לתפילין כאחרים. תפילין יש להם, לא רק שהלילה קובע איזה גדר, גם היום מוגדר לא כשעולה החמה, או הנצח החמה, או עולה השחר. יש זמן כזה שמי שיכיר חברו בחוק הרעיומו, זה הזמן של תפילין. ועד מתי? עד שתחלה רגל מן השוק, או עד זמן שינה. זמן אחר. תכף אנחנו עוסקים במהות אולי שהזמן גרמה, אבל קודם כל הזמן גרמה, ההגדרה מהזמן גרמה, זה לא יום ולילה כמו שאנחנו חושבים, אלא משירי חברו. עכשיו מסיים במקור האגדתי, כמו במדרש בתהילית, בתורת השם חפצו. כל מי שעוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו. רבי אליעזר אומר, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מדרש תהילים, מזמור א', רוצים, תורת השם חפצו, רוצים אנו לגע בתורה יומה ולילה, גם להתייגע וגם לגעת בתורה. יגעת, לגעת, יומה ולילה, אבל אין לנו פנאי, אנחנו עסוקים. אמר להם קדוש ברוך הוא, קיימו מצוות תפילין, מענה עלי כאילו אני קיימי בתורה יומה ולילה. תקיימו את התפילין, וכאילו אתם עוסקים בתורה. זה, יש תורה שאתם יכולים ממש ללמוד אותה, זה האור, תורה אור. ויש נר מצווה, שזה מצווה שתלויות בנר בכלוב. ויש משהו שהוא הפתילה הזאת. תניחו את התפילין, וזה כאילו אתם לומדים תורה. התורה קשורה אליכם, הלמדת שאפשר לעבוד עם תורה. כי אם אתה הוגה בתורה, זה להתפלל וללמוד עם תפילין, זה כאילו פשיט עליהם. גם כשאנחנו... גם כשאתה עוסק במלאכה, אנחנו רוצים לגע בתורה. תעשה את זה עם תפילין. והמעלה עליכם הכתוב. בעצם תפילין, אמרנו, מזה התחלנו, כאילו, זה מצוות עושה זמן גרמה, לא מלמטה למעלה, שזמן, מתי כן, מתי לא, מתי הגדרים, מתי זה. זה מתחיל בכלל מלמעלה שיש דברים שמעל הזמן. מה מעל הזמן? התורה. השם קנני ראשית דרכו, קדם יפעלה מה. תסתכל בתורה, ברת העולם, בכלל זה ברת הזמן. התורה... אבל מהתורה שמעל הזמן, יש תורה שנכנסת לתוך הזמן. עקרונית, שימו לב, זה כמו סימורון כזה, זה כמעט יכול להיות פרדוקס, שגם אם לא היה זמן שאין מניחים בתפילין, כאילו, זה עדיין הזמן גרמה. כל הזמן גרמה. הזמן גרמה הוא לא חייב להיות רגע אם אתה מופקע רגע או לא מופקע רגע, או מתחדש באיזה מעגל השנה. הזמן גרמה הוא קודם כל בהגדרה עצמית, שאתה לוקח משהו שמעל הזמן, וכל הזמן מתחדש אותו. כאילו, הזמן שאתה הולך, הוא מחבר אותך אל התורה. יש את זה גם במקום. פה כבר נשים חייבות. אתה חייב לגור בבית שיש בו תורה. אז יש לך ספרייה, ואתה לומד תורה, אבל אתה לא כוח. אתה מבין שיש גם מזוזה בפתח הבית, שיש מקום שהוא מחובר לתורה. אבל הזמן שלך מחובר לתורה, מעלה אני עליכם כתוב. עכשיו, ברור שבסופו של דבר כן צריך למצוא איזה מקום שמבטא שהזמן הוא בכל זאת מתחדש, והוא לא זמן רציף. אבל עקרונית, יכל להיות שכל הזמן, וזה עדיין בהגדרה, באב, כאילו זה הזמן גרמה. כי הזמן גרמה הוא לא רק אני מחפש קטגורית אם זה זמן שלומדים בו או לא לומדים בו. הוא בהבנה שהזמן מחולל, מגרים, כאילו משהו, שיש איזה גורם שאתה לומד תורה. בממשק שבין התורה שהיא על זמנית לבין הזמן, התפילין הם איזה מצווה שהיא
גורמת שהזמן שלך הוא קשור לתורה, חיי הזמן שלך. אדם חי, אברהם בא וזקן בא בימים, הביא את ימיו איתו, כל ימיו הוא קשור, כי הוא מניח תפילין, אז הוא לומד תורה. הוא עוסק במלאכתו, רבי יוחנן הסנדלר, זה, היו עוסקים בסנדלרות עם תפילין, אני זוכר אפילו זה. זו תמונה, יש לי איזו תמונה כזאת בראש, שרואים מישהו מסנדלר עם תפילין, כאילו, בדברים. זה לא יסח דעת, זה הגוף הנקי, זה לשמור חוקה. שהוא מסנדלר עם תפילין, עם את ה... בגלל שיש לו גוף נקי, בגלל שהוא רוצה ללמוד תורה, אבל עכשיו הוא עוסק בסנדלרות. אז, אבל... אז תראו, מה עליה איך כתוב? כי זה את הגוף נקי. עוסק במלאכה, בגוף נקי, כאילו. לא כל רוצה לטול את השם את השם, וזה עוד פעם, בסופו של דבר יכול להיות לא גוף נקי, והסחת דעת, ולכן אנחנו לצערנו פחות עושים היום, אבל זה השאיפה, לאט לאט. לא רק אם יש לי גוף נקי, אני אניח תפילין. תניח תפילין ותדאג שלא יהיה לך סחת דעת, תדאג שלא יהיה, לפחות להתחיל מה שאנחנו יכולים, אני אומר את זה לעצמי בכל, מה שאפשר לחדש, זה לא צריך משיח בשביל זה, או להילחת על המשיחה, זה פשוט צריך להתכוונן שיש קיום ולשמור חוקיו, שזה חלק בלתי נפרד מהנחת התפילין. הלשמר את זה. קטן לא יכול. כי הוא לא יודע, הוא לא יודע לשמר. הוא יודע להניח, הוא לא יודע לשמר. אבל מישהו גדול, הוא יכול לשמר. התפילין, אין התפילין מנחנה. כאילו, מנחנה תפילין, וזה מה שעוזר לריכוז, להפך הסחת הדעת, ולשמירת הגוף נקי. ולכן, זמן התפילין, ממתי זמן תפילין? זה לא קשור ליום. יכול להיות שעלה השחר, זה עדיין לא זמן תפילין. זמן תפילין זה זמן פעולת האדם. ברגע שאדם מכיר את חברו, ויש לו פעולה, עד שתכלה רגל מן השוק. אולי עד זמן שינה. זה עקרונית יכול להיות. עוד פעם, לא נפסק ככה רק אם אדם כבר היה מונח עליו. אבל אם היה מונח עליו עד זמן שינה, גם הרמב"ם פוסק, שעד, אפילו לפי הרמב"ם כל הלילה, אם זה היה מונח עליו כאילו בעד. שאדם קשור לתפילין, והתפילין שאומרים לו על הגוף נקי, והזמן גרמה, ובכל זאת הוא הולך עם זה. גם בלילה. כי הזמן גורם כל הזמן לעשות. מה שאין כן מצוות אחרות, שהן כבר נלמדות מתפילין, שם צריך בדיוק להגדיר מתי כן, מתי לא. ופה ההגדרה היא עוד פעם לא אובייקטיבית, מתי יום ומתי לילה, כי הזמן גרמה זה לא הזמן שמפסיק או הזמן שחל חיוב, אלא ההוויה הזאת, המדרש תהילים הזה מזמור הלב, של... העל זמני נכנס לתוך הזמן, וגם אם הוא כמעט כל הזמן, זה הזמן גרמה. ושבת היא מחוץ לזמן. וגם הלילה המאוחר הוא מחוץ לזמן, כל אחד מהמקום שלו. זה מקום של איסור, וזה מקום שלא זמן של עשייה כל כך. תפילין, שבת, זה לא כל כך זמן של עשייה. אולי הדוגמה הכי יפה זה פתיחת מסכת שבת. בעל הבית בחוץ, בפנים ואני בחוץ. אני, אין לו כסף, צדקה, תן לו לחם לאכול. לא. בפנים, בעל הבית, צדקה עד יום שישי. שבת זה משהו אחר. עכשיו, יש מצוות שעושים בשבת, אני יודע, ובסופו של דבר אפשר להזמין את אני הביתה, גם אני יודע, אבל זה התיאור כרגע. ששבת זה מעין עולם הבא. וזה לא, לא זמן כרגע, יש אות אחרת. היא עצמה אות, שבת אחרת. וזה מכחיש קצת את השבת, התפילין הזה שאדם הולך, אבל אין בזה איסור, וזה מה שתלינו ברמב"ם. נסיים בנושא של אנשים. עוד פעם, עם כל ה... פשוט... שזה הסיבה אולי, מהסיבה שמיכל בת שאול, שנשקפה בעת החלון, והיא עוד פעם מהגג הזה, שהאבא שלה הומלך עליו, שאול, המלך הראשון, שזה הסיבה שגם אולי בסוף זיזלה בדוד ולא לבלד, שהאיש, אנשים חייבים, הזמן גרמה, אנשים חייבים לנשים פטורות. ושורש הזמן גרמה זה התורה. והגבר הוא בא מהתורה, ואחר כך הוא ממשיך את התורה ושמר את החוקיו, שזה נאמר דרך התפילין. ניגג. לא בגלל שיש משהו מהמציאות, אלא מהעל מציאות מביא את זה לתוך המציאות, דרך התפילין שהן המצוות הראשוניות, ולכן כשאדם נעשה בר חיוב, בר מצווה, הוא חייב בכל המצוות כולם, אבל לא במקרה דורשים תמיד על התפילין, כי זה באמת נוגעים בנקודה, שתפילין זה הממשק בין עולם התורה לבין עולם המצוות. וזה המשכה של העל זמני אל תוך הזמן. ואישה, שכל הנושא שלה יותר ההתעוררות מהחיים עצמם, תפילה. תפילה זה חיי שעה, אתה מתפלל, מעלה את הדברים. ברכת המזון, אכלת, אתה... זה... כל הדברים... וגם אם אישה רוצה עוד פעם ליטול לולב, בסדר, זה אפשר רשות, אבל תפילין לא, מחובה. כי תפילין זה...
עוד פעם, הזמן גרמה, זה לא הזמן גרמה המקרי, זה הזמן גרמה בעצם, שבעצם המשכה על זמנית אל תוך הזמן. ובזה אישה זה פחות נכון. גם הסיבות עוד פעם שאמרנו, גוף נקי ודברים כאלה, אבל זה הרבה יותר בעצם. בתפיסה עוד פעם, דרך זה להבין את החיוב של אנשים וחיוב של נשים, והחיבור, יפה. זה לא מקטין נשים. זה שאישה באה מלמטה למעלה, זאת אומרת שהפנים שלהם כלפי מעלה, והרבה פעמים היא נמשכת כלפי מעלה, ומעלה את הדברים, כמו... דווקא הגבר שהוא בא מלמעלה ולמטה, הרבה פעמים הוא נמשך למטה, ולפעמים הוא לא שם לב, ויש לו משיכה. זה תנועות שונות שמתחברות, רצו ושוב. אבל תפילין הם הדוגמה אולי. לא רק ההלכתית שמיכו, למה מיכו, מצד הזה מגרוצה, זה. כי עכשיו אנחנו מבינים עוד פעם שזה בא מהתורה. ושאם אנחנו מבינים למה התורה דווקא אנשים חיים ולא נשים. אז אותו דבר, אתה ממשיך את זה תוך התפילין, זה הלבוש של זה. כשזה מגיע כבר אל המציאות, כמו לא אל הזמן, אל המקום, פה אישה חייבת. או כשדברים כשקוראים מתוך המציאות, כמו ברכת המזון, שלא הזמן גרמה, ברור שנשים חייבות כמו אנשים בדברים. אבל הזמן גרמה זה לא סתם איזו קטגוריה של שהיא כרגע עסוקה, לא עסוקה, זה המשכה של התורה אל תוך עולם המצוות. ומה שראינו פה, מי שיקיר את חברו, כמו רוצה. ברגע שיש איזו התחלה של ערנות או של פעילות, התפילין כאן הן מגיעות. הן לא מוגדרות לפי היום ולילה הרגילים. אז נסכם. עסקנו במצוות תפילין כמצוות איזו מגרמה, אז זה לא רק אחד מרשימות עסק. זה המקור, כמו שהגמרא בקידוש מביאה, לפטור של מצוות עשה זמן גם לנשים. והמקור של תפילין זה שהם הוגשו לתורה. וראינו בסוגיה אצלנו גם את הקושי ברש"י בהתחלה. איך רבי יעקב וחכמים שאומרים שלילה זה זמן, זה לאו זמן תפילין, אז למה לא התחיל מתחילת הלילה? אז ראינו שזה זמן שינה. אחר כך ראינו גם בתחילת הזמן, מי שהכיר חברו, זה זמנים אחרים. וזה גם שונה משבת, כמו שהרמב"ם מביא שתי פסוקים שונים. ולא הכליל את האיסור של לשמור חוקיו על שבת כמו הלילה, ולא הכליל את זה שאפשר בדיעבד, שמונח על שבת כמו אצל הלילה, וגם את הפרשנות שהרמב״ם נתן, או פשט, הרב סולובייצ'יק נתן את הרמב״ם, לזה שהוא חולצים תפילין לשמור חוקיו, זה לא הימנעות מאסור, זה הקיום של התפילין. אם אנחנו מבינים היטב את הקיום של התפילין, כמו קטן, שהוא לא יכול, גם יכול להניח, זה לא כמו ליטול עולה, זה צריך לקיים את התפילין, זה גוף נקי, צריך לשמור על התפילין. זה לא רק הימנעות מי, זה השורש של מצוות התפילין, לשמור חוקיו של הקדוש ברוך הוא. פעם אחת לשמור חוקיו זה ללמוד את התורה, ופעם אחת לשמר את התורה בתוכך, למען תהיה תורת השם מפיך בגופך, המשך הקיום הזה. אז זה הזמן גרמה, שהתורה נמצאת בתוך הזמן שלך. יכול להיות שעכשיו אתה לומד, אתה מתפלל, ואפילו אתה עושה סנדלרות, או אתה עושה מחשב, אבל התפילין עליך, לא רק שזה לא הסך הדעת, זה הגוף הנקי שאפשר. זה הגוף הנקי. אתה לא צריך ללמוד תורה, אתה צריך כבר ללמוד תורה, אבל ברגע שאתה לא לומד תורה, כי אתה עושה מלאכתך, התפילין מעלה עליכם על הכתוב. אבל צריך להיות מרוכז, צריך לשמור את זה. למשמש בזה, קל וחומר מציץ, וכשאתה חולץ את זה, לפי מערב ובארץ ישראל, שהמלאכה היא ממש חלק, אתה חולץ את זה, אתה מרגיש ששמרת את חוקיו של הקדוש ברוך הוא, ואנשים ונשים לא, בתפילין האלה, כי זה עוד פעם, הם פחות בקיום הזה של העל זמני להביא לתוך הזמן. מה שהם כאן חייבות, זה באו חיי, מה שקשור לחיים, למזוזה, לברכת המזון, לתפילה, כל העלאה של הדברים, וזה ודאי כמה נשים חייבות בזה. טוב, סוף.